אני יד צרויה, בן 23, מכפר סבא. אורן חסון, בן 24, מתל אביב. אני שלומי אברג'ל, בן 30. אני נוגה קורם, בת 25 מחרשים. יונתן מעיין, בן 24, ממשגב. אני אלמוג אלפומה, בן 23, מבצרה. רוכב על ג'יינט טריין, מכונת אנדורו מטורפת. רוכב בעיקר דרג'אם וסטריט ופארק, אבל גם נהנה מהחיים בשטח עם המפלצת הזאת. היום מתחרה באינדורו, בליגה בישראל. בקרוב מתכנן לצאת כמה תחרות בחו"ל. ג'יינט מבחינתנו זה בית חם לילדים, לנו, לכל דבר שאנחנו צריכים באופניים. אני רוכב על אופני ג'יינט אדוונס 0. אני מאוד אוהב את המפלט, העבודה שלו. ג'יינט בעצם גידלו אותי ותמכו בי, עזרו לי להגיע לאיפה שאני היום, שעזרו לי גם להתחרות באליפויות עולם, עכשיו יוצא לאליפות עולם באנדורו. רק עכשיו חזרתי מתחרות אנדורו וורד סיריז מגילנד באוסטרליה. באוסטרליה הצלחתי לסיים במקום הרביעי, וכבר מתכוננת לתחרות הבאות. ג'יינט הוא הבית שלי, מאז ומתמיד, ושמחה להיות חלק מהמשפחה הזאת. בית חם ואוהב. שמח להיות חלק במשפחה הזאת, קדימה, תגיעו אלינו.